קבלו את היהודים! בשאר הזמן אני לומד מטעויות, אני שומר עמוק בפנים, מתחת לעיניים, וכך עוברים לי הימים והלילות, בינתיים כמעט שנתיים אני לא כאן. את כל הזמן בוכה, אפילו בשמחות, ומי יודעת שרואה מתחת לדמעות את השמיים השחורים ואת לילות הפחד, את המכות מההורים, את החושך במקלחת. את לא שוכחת, אסור לך. אז אם בא אשר ירד השלג, אם בא אשר יפלו הכוכבים, שיתגלה האלוהים, יום הגשם המולד, תקווה שנצא שילך, תקווה אשר נמות נאכל אחר, שנתגלה לאלוהים, במקום לאן שלא תלך, ומה שלא תגיד, בין כה וכה הכל עוד יסתבך, יקבל תפנית, בין כה וכה בסוף עוד נעלים, כמו רוח על פני מים, ידענו נשאלים, אז נשאלים פי שתיים, אני שם סיין, אני לא כאן, לא כאן. אשר ירד כאן שלג, תקווה אשר יפלו הכוכבים, שיתגלה האלוהים, יום הגשם המולד, תקווה שנצא שילך, תקווה אשר נמות נאכל אחר, ותתגלה לאלוהים, ופירותינו איזה שוק. כל הכבוד. זה הדיסק, הוא אכן יצא. הוא אכן יצא. היום הוא יצא? ו-Unplugged, ואגב, כרטיסים להופעה בשבת כבר די נמכרו, אבל עם קשרים וכאלה אולי תצליחו להשיג. ועכשיו אני רוצה להגיד שלום למיסטר גיא זוהר. גיא!
ערב טוב, לילה טוב, לילה טוב. מה העניינים? לך יש קשרים להשיג כרטיסים? אני? לא, איפה? תעבוד על זה. יש לי קשר אבל עם הנוצרים, אם אתה רוצה הופעה בתמונה. הופעה ראשונה. לילה טוב, תסיים, יש לי חדשות. אוקיי. בסדר, גם אני יכול להיות קורקטי. ביי, גיא. ביי. אני רוצה להגיד תודה לאסי לוי, לחיים כהן, ללהקת היהודים, ולהגיד לכם שמחר, רגע שנייה, מחר בלקט. אתם תבואו בלקט מחר. מחר בלקט, תום ואורית תהיו כאן ונדבר איתם, וגם נשיר שוב את השיר מהתוכנית ה-50 שדפקתי אתמול, אז ננסה, ויהיו עוד כמה קטעים, אולי מחשיפה, ניפגש מחר, ביי.